אז הנושא הוא כזה. ארבעה אנשים... אתה כזה רציני, כי אם כל דבר אתה... אני מוביל את השאלה. סתן על הברם. אז עדיין לא אומר שאני מבין את מה שאני אומר. אתה מניח... תראה מה הוא מדבר. תראה כמה הוא מבין. אין לי מושג מה אני מדבר. לא, לא, זה התכוונתי. מי אמר לך? אולי ידעתי למה התכוונת, אבל אני אתן לך תשובה לא לעניין. אולי לא. נכון, אולי לא. אבל כשאמרת לא לזה התכוונתי, זה היה כאילו רגע, הוא לא עונה לי לעניין בכלל. טוב, בוא נתקדם. אז הנושא הוא כזה. בן אדם ישב, חשב, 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 הגיע למסקנה שהכל אחד. שום דבר לא משנה, לא יודע שום דבר, לא מבין שום דבר, סיפורים. עכשיו, מה שקורה, כשהוא הבין את זה, אז כאילו זה עצר אותו. למה זה עצר אותו? עכשיו, כל בעיה שיש לו עכשיו, עכשיו תתרכזו טוב טוב. בואו נחדד את העניין הזה עוד יותר. הסברנו פה הרבה פעמים שאם בן אדם נמצא באחד עצמו, וזה כמובן מהצד שלנו, אם הוא נמצא באחד עצמו, אז הוא לא נמצא בעולם, אז הוא לא עושה כלום. כאילו, כי אם הכל אחד, אז אני לא עושה כלום. עכשיו, וכדי לעשות, אתה כאילו צריך להיות בצמצום, אתה צריך להגיד זה טוב, זה רע. זה מה ש... עכשיו, מה שקורה אצל הבן אדם, שהוא מבין את זה, אז הרבה פעמים שיש לו בעיה, אז הוא כבר לא מחפש פתרונות. הוא אומר, אם אני אחפש פתרון, אז אני אבין שזה אחד, אז אני לא אעשה כלום. אז אם אני בעולם, אז אני צריך לחשוב שיש בעיה, ואז הוא נתקע עם הבעיה. זה, ה... זה העניין. עכשיו, ואז מה שאני הסברתי על, ה... על הדבר הזה, שכדי להעצים, דיברנו על זה הרבה פעמים, נדבר על זה עוד פעם, שכדי להעצים את החוויה של האחד, לשם כך, לא מספיק באופן כללי לחשוב זה אחד, הבנתי שזה אחד, כל דבר ההפך שלו נכון, זה באופן כללי, אלא גם באופן פרטי. מה זאת אומרת באופן פרטי? באופן פרטי הכוונה, כמו שאני נגיד אומר לך, כל משפט שאתה אומר אותו, למה ההפך שלו נכון? כאילו כל דבר, כל דבר, כל מחשבה שיש לך בראש, מה עם ההפך שלו? למה ההפך שלו נכון? זה נקרא באופן פרטי. ועכשיו מפה קפצה השאלה הבאה, השאלה הנשאלת היא, זה איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שבכל דבר הוא ידייק. ביום יום, כמו נגיד שאתה מדבר, אני אומר לך רגע, אתה בטוח? אז אתה אומר לא. עכשיו, איך אתה יכול להגיע למצב? בדיוק. שכשאתה, או לדוגמה, נגיד שאתה אומר, נגיד, נגיד, דיברנו על איזה משהו, ואז אתה אומר לי, זה כבר לא מטריד אותי. אמרתי לך, מה, זה לא מטריד אותך? אמרת לו, זה גם לא מטריד אותי. זה גם מטריד אותי וגם לא מטריד אותי. עכשיו, איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא ישקר יותר? שכשמשהו מטריד אותו, וגם לא מטריד אותו, שהוא לא יגיד, זה לא מטריד אותי. שיגיד, זה גם מטריד אותי וגם לא מטריד אותי. כאילו, שיגיד מראש את האמת. זאת אומרת, לך אני אומר, זה מטריד אותי, וברור שאני אומר, זה לא מטריד אותי. זה מה שאתה אומר לי? מה שחשוב זה מה שאתה אומר לעצמך בכל מקרה. לא משנה מה אתה אומר לי. לי, מה שאתה אומר לי. לא, לא הבנתי את מה אני מתכוון. הרעיון הוא פשוט. שלעצמך תגיד את האמת. זאת אומרת, שאל תגיד לעצמך, זה לא מטריד אותי, כשזה גם מטריד אותך. תגיד, זה גם לא מטריד אותי וגם כן מטריד אותי. אבל תשאל אותי שאלה, אתה אומר לי, זה מטריד אותך? אז מה נגיד לך? זה גם מטריד אותי וגם לא מטריד אותי? אתה צריך להגיד את האמת. או שלהגיד לך, זה מטריד אותי, ולחשוב תוך כדי על ההיפוך של זה. תקשיב, כשדיברנו בחוץ, אני בכלל לא שאלתי אותך, אז אתה מעצמך אמרת, כן, אבל זה לא מטריד אותי. כשדיברנו על זה שזה התקדמות איטית, אמרת, אבל זה לא מטריד אותי, כי... אבל אמרת, זה באמת לא מטריד אותך? אמרת, לא, זה מטריד אותי, אבל אתה מבין? עכשיו, אבל גם אם נגיד שאלתי אותך, השאלה היא זה מה אתה בראש שלך חושב. זאת אומרת, לא להזדהות עם מחשבה לא נכונה. עכשיו, היה מישהו שאמרתי לו, אתה צריך לדייק בדיבור שלך. אז הוא אמר, אז אני לא אדבר, ואז אני לא צריך, כאילו, אין, ואז אין בעיה. אבל אז אמרתי לו, אבל אתה צריך לדייק בדיבור שלך לא עם אנשים, אתה צריך לדייק בדיבור שלך עם עצמך. עם אנשים אל תדייק בדיבור. הבעיה היא שאתה לא מדייק בדיבור שלך עם עצמך. אתה צריך להפסיק לדבר עם עצמך. תפסיק לדבר עם עצמך ועכשיו לדבר כמה שאתה רוצה עם אנשים. זאת אומרת, הדיוק בדיבור הוא לא כלפי חוץ, הוא כלפי עצמך, שאתה מדבר עם עצמך דברים, מה אני צריך לעשות? זה כמו שהיה מישהו בהפסקה שאמר שהוא לא בן אדם דתי. אז אמרנו לו, מה זאת אומרת, אתה לא בן אדם דתי, אבל אתה עובד ואוכל וזה. הוא אומר, כן, אבל צריך לאכול. עכשיו, דוגמה, מילה צריך לאכול,
כשהוא אמר, אני צריך לאכול, הוא באמת חשב שצריך לאכול. אבל אם הוא טיפה מפעיל את השכל שלו, מה זאת אומרת אני צריך לאכול? מי אמר שאני צריך לאכול? כי אני רוצה משהו מסוים, ולכן אני צריך לאכול. לדוגמה, זה רק להגיד את האמת, זה לא מורכב. בוא נגיד שם בהפסקה עוד משהו איתה, ששאלו את השאלה, ואז היא אמרה, התשובה זה תרגול. למה? איזה תשובה אחרת יש? עכשיו, זה נקרא לשקר, כי מה הקשר בין זה שאתה לא יודע איזה תשובה אחרת יש לתשובה עצמה? אין קשר. כל דבר שהוא לא נכון שכלית, מבחינתי שכלית, אם הוא לא נכון שכלית, זה נקרא לשקר. עכשיו, זה לא אומר אל תדבר, זה אומר תגיד את האמת. עכשיו, מי שינסה להתחכם, ינסה לדבר פחות, זה לא יעבוד לו. קודם מדבר עם עצמו, בעיקרון. זה, כאילו, עם עצמך אתה מדבר, מה אתה עושה? את אותו כמות דיבורים אתה גם מדבר על זה, אתה מדבר 24 שעות עם עצמך. ואם תדבר, אם תשמיע את זה כלפי חוץ שלו, אתה בכל מקרה מדבר. את אותו כמות דיבורים. אז עכשיו השאלה נשאלת היא, זה איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שכשעוברת לו מחשבה בראש, שהוא תמיד ישים לב נכון, לא נכון, או להביא את עצמו למצב שהוא מלכתחילה בכלל לחשוב נכון. הבנו את הנקודה? את השאלה. אני אומר, בן אדם צריך להגיע למצב שמלכתחילה, כשהוא חושב בראש שלו, עוברות לו מחשבות, זה נכון או לא נכון? שהם יהיו, לא, שהם תמיד יהיו נכונות, שהוא לא צריך לחשוב אם זה נכון או לא נכון, שהוא תמיד יחשוב נכון. שזה אומר שתמיד הוא יבין שזה נכון, בדיוק כמו שזה לא נכון. לדוגמה, נגיד שאתה רואה איזה אבים רודפים אחריך, ואתה בורח, שואלים אותך, למה אתה בורח? עכשיו, לעצמך, נגיד דוגמה, בוא נביא בן אדם, רודפים אחריו זאבים. רודפים אחריו זאבים, והוא בורח, ואז בדרך שהוא בורח, פתאום הוא נופל. ואז כואבת לו הרגל. עכשיו, מה הוא עושה? הוא קם, ממשיך לרוץ, נכון? אבל אז קופצת בתוכו שאלה, רגע, למה אני צריך לקום ממשיך לרוץ? כואבת לי הרגל. אז הוא גם נותן לעצמו את התשובה, כי רודפים אחריי זאבים. זה נגיד נקרא לשקר. מי שחושב שהוא בורח כי רודפים אחריו זאבים, הוא משקר. אתה בורח כי אתה חושב שרודפים אחריך זאבים. ורודפים אחריו באמת. איך אתה יודע? כי זה מה שאתה רואה, נכון? נכון. אז תגיד, אני רואה שרודפים אחריו זאבים, ואני בורח כי אני רואה שרודפים אחריו זאבים. אולי לא רודפים אחריו, אני רק רואה את זה. יכול להיות. זה בדיוק הנקודה. דוגמה, אתה רואה קיר? אל תגיד לעצמך יש קיר, תגיד לעצמך אני חווה שיש קיר. אני אסביר עוד פעם, זה כמו שמישהו אמר לי, אם אני אלך אחרי מה שאתה אומר אני יכול להשתגע, כי אני צריך להטיל ספק בכל דבר. אבל אני לא אומר לך אל תגיד יש קיר, אני אומר לך תגיד אני רואה קיר. אם אתה רואה אש תברח, אבל לא בגלל שיש אש, בגלל שאתה רואה את האש. תזכור, אני בורח מהאש, כי אני רואה שיש אש. וגם תזכור, אני חושב שאני בורח מהאש, כי אולי אני גם לא בורח מהאש. כאילו, גם זה שאני בורח מהאש, גם זה עצמו זה רק אני חושב שאני בורח. הבנתם את הנקודה? עכשיו, הרעיון הוא פשוט. כל דבר צריך להסתכל עליו כפי משהו. דבר שהוא לא מחויב. ובן אדם חושב שהוא מחויב, זה נקרא שהוא משקר. כשבן אדם רואה את זה, היום אני יכולה לחשוב ככה, קיבלתי את החשיבה. בוא ניתן דוגמה, קיר, יש פה קיר? כן. האם מחויב שיש פה קיר עכשיו? לא. אם אתה חושב שיש פה קיר, בטוח שיש קיר, אם אתה ממש בטוח שיש קיר, אתה משקר. כי לא בטוח שיש קיר. אבל גם אם אתה לא בטוח, אתה... בטוח שאתה רואה אותו, וגם זה לא כל כך בטוח. בטוח שאתה עכשיו חושב שיש קיר. אבל בטוח שיש? אולי זה הולוגרמה, אולי זה לא אמיתי. וגם אם אתה לא בטוח, זה עדיין שיקר. עכשיו, מה הדבר היחיד שהוא מחויב? יש רק דבר אחד שהוא מחויב, ואם אתה רוצה... בן אדם אומר, טוב, אז במה אני יכול להיות בטוח? בן אדם אומר, אז במה אני בטוח? אתה יכול להיות בטוח רק בדבר שהוא מחויב. אתה לא מחויב? כלום. אתה לא בטוח במשהו? תהיה בטוח בכלום. תצמד לאמת איך... אבל האמת זה שיש פה קיר. איך אתה יודע? יש פה קיר? רגע, תעצור, יש פה קיר? אני רואה את הקיר. אתה חושב שיש פה קיר? אני חושב שיש פה קיר. ולמה אתה חושב? אני רואה אותו. יפה, אז מה זה אומר? שיש? אני
זה אומר שאתה רואה אותו. אומר שאני רואה אותו, כן. זה לא אומר שיש, אולי אתה רואה אותו ואין. גם בכל. אם עכשיו היה פה בן אדם עיוור, שלא רואה קיר, זה אומר שאין קיר. זה אומר שיש קיר, הוא לא רואה אותו. אה? תעצור, אתה דוגמה, אתה אומר, יש בעולם שני אנשים, רק אתה ועוד מישהו, הוא עיוור, אתה לא עיוור. אתה אומר יש קיר, הוא אומר אין קיר, מי צודק? שנינו צודקים, כי הוא לא רואה ואני רואה. בעולם שלו אין קיר, בעולם שלך יש קיר, נכון? נכון. עכשיו בא בן אדם ואומר, יש פה פילים רודפים אחריי. אולי רודפים ואתה רק לא רואה. אולי רודפים ואתה לא רואה. יש אנשים שאומרים שהם מדברים עם מלאכים. אולי הם מדברים ואתה לא רואה. הבית משוגעים, מלא אנשים אומרים, אנחנו רודפים אחריי. אולי רודפים אחריו ואתה רק לא רואה את זה. יכול להיות. אם מישהו אומר לי שרודפים אחריו, לא תברח. עכשיו, מה אני מנסה להסביר? הרעיון הוא שבן אדם שלוקח דבר שהוא סובייקטיבי ומתייחס אליו כאילו הוא אובייקטיבי, הוא פושע. זאת אומרת, דבר שהוא אישי, סובייקטיבי, אישי. עבורך זה נכון. נגיד מישהו אומר לך, אני לא יכול לעשות משהו. ואתה אומר לו, לא נכון, אתה כן יכול. אתה עוד פעם משקר. תגיד, אני חושב שאתה יכול. אל תגיד, אתה יכול. אולי הוא לא יכול. תגיד, אני חושב שאתה יכול. דוגמה, נגיד מישהו אומר, נגיד שאתה רואה מישהו רוצח. עכשיו, אל תגיד, הוא הרוצח. תגיד, אני ראיתי שהוא הרוצח. תגיד, אני, לפי מה שאני ראיתי, הוא הרוצח. אל תגיד, לא.